המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610. גדלתי בקהילה חרדית בעיר אשדוד, חסידות גור. חסידות גדולה, כשאני אומרת, מסתכלים לפעמים על החרדים כעל סוג של מיעוט מרוחק, זה לא נכון, מאות אלפי אנשים. ובוא נגיד שלכולם יש את אותו סדר יום ואת אותם חיים פחות או יותר. איזה קוד התנהגות יש בקהילה הזו? קודם כל יש שם בכלל התנהלות של חיי קהילה חרדיים, כלומר, אסור לקרוא ספרים, אסור לראות טלוויזיה, אין אינטרנט, חיים מאוד מאוד סגורים, מתנהלים ולומדים וקוראים ואומרים רק את מה שהרבנים וראשי הקהילה מרשים. אנשים, נשים שמחונכות נורא להיות בתוך הבית וללמוד קצת כדי לקבל איזשהו מקצוע בסיסי ולגדל ילדים וללדת כמה שיותר. יש שם צורת חיים מאוד מאוד תבניתית, משמימה, דברים מאוד מועטים שמותר לעשות, וכל מי ששונה מהם כמובן זה שיקוץ. איך הרגש בתור ילדה בתוך המשפחה? קודם כל הייתי ילדה מאוד היפראקטיבית, מאוד דעתנית, ילדה שמתעניינת בסובב, שגם אם יהיה דברים שאסור לקרוא אני אלך ויקרא. לא ממושמעת. ממש לא ממושמעת. עכשיו, אני חושבת שזה שבעולם החילוני, זה משהו שהעולם היה מקבל בברכה, כאילו עכשיו בגילי המופלג, בגיל 31 עם, כמו שאני, עם היכולות שלי, הייתי כבר עם כמה תארים ולא יודעת אפה. בעולם החרדי, במשפחה, זה מתקבל כדבר נוראי. ילדה שחושבת באופן עצמאי, שמעיזה לקרוא תיגר על מוסכמות, ששואלת שאלות, שם זה היה בושה, גם בושה נוראית וגם כל הזמן עצרו אותי, כל מה שאמרתי היה לא טוב, כל הזמן עשרו עליי דברים, ומגיל ממש קטן, זה גרם ליחסים נורא אחורים במשפחה, ביני לבין ההורים, בעיקר ביני לבין אמא שלי. מתי בעצם הרגשת שהדברים מתנהלים בניגוד להרגשתך? מאיזה גיל בערך? בתור מי שאני מגיל די צעיר, יש איזושהי בעייתיות בקהילות החרדיות, כלומר, חל בלבול נורא גדול ולא הגיוני ולא נכון אגב, בין המקום של אלוהים לבין המקום של הרבי ושל המנהיגים. עכשיו, כדי להשפיט את כל הציבור ולעשות שכולם יהיו קהילה ממושמעת ואף אחד לא יזוז לצדדים, צריכים להסביר שהרבי ואלוהים, הרבי והמנהיגים זה אותו דבר, אוקיי? עכשיו, הבלבול הזה נורא בעייתי, כי למשל כשהייתי בכיתה ג' ככה, מדברת על גיל נורא צעיר, מי הייתה המחנכת שלי? ביתו של הרבי מגור. עכשיו, הבלבול שבלבלו לנו אלוהים, רבי, הכל אותו דבר, גרם לנו כילדות תמימות וצעירות לצפות שהבת של הרבי תהיה איזה מישהי מחונכת בצורה מדהימה, קדושת עליון, ושם פתאום התחילו השברים החברתיים ככה לפעפע בתוכי, כי היא הייתה אישה, לא שום רוח, קצת לא טוב בה, קצת רעה, הייתה מתייחסת בצורה יפה רק לילדות העשירות מבתים טובים, והילדות המסכנות שצריכות יותר טיפוח, אז היא הייתה נורא משפילה אותן. ואמרתי לעצמי, בתור ילדונת, איך יכול להיות שהבת של הרבי, שכאילו אמרו לנו שהוא אלוהים, מתנהגת בצורה כל כך נוראית. ואת נפגעת? אני לא נפגעתי, אבל היה לי כעס נורא, כעס מאוד גדול על החינוך שלה, ואז זה בעצם שבר לי את המקום הזה, כי אמרתי, איזה אלוהים ואיזה נעליים, מה אתם באים להציג לי כמה בני אנוש כאילו הם קשורים לרוח פה? איזה מין מניפולציה זולה? ילד בכיתה ג' יכול להבין שהם פשוט סתם. איזה זיכרון עוד היה לך מילדותך? שנחרט בך?
יש לי ככה, אני מגיל מאוד קטן, ככה את הזיכרון של הגברים בשכונה שעוברים, והם רואים ילדות, אותי, את חברות שלי, מזיזים את הראש ורצים כדי לא לראות אותנו. מגילאים נורא קטנים, איך הם לא רוצים לראות נשים, זה היה מאוד משפיל האמת, כבר בגילאים הצעירים. מה עשית עם התחושות האלה שהיו לך? היו דברים שאמרתי, וכמובן, בוא נגיד שבסביבה ובמשפחה לא התקבלו בעין יפה בכלל. היו דברים שפשוט התבוננתי בתוכי ואמרתי, אוקיי, אתם חושבים שאתם עובדים עליי, אני אומנם ילדה קטנה, אבל אני יודעת בדיוק מה קורה כאן. והאמת שאני פתאום חושבת על זה, אני חושבת על העבר. חייתי את החיים שלי, את הילדות שלי, בזלזול ממש גדול, בכל מה שקשור למסגרות. עכשיו, באיזשהו מקום אפשר להגיד שאני אדם אנטי מסגרתי עד היום, אני ומסגרות זה מה זה לא. אבל יש כן היום מקומות שאני יכולה להעריך. כלומר, אני רואה את הבית ספר של הילדים ואני כן יודעת שזה חשוב ואני כן שם. אבל גדלתי במקום שהמסגרות היו כל כך לא אמיתיות, כל כך מפוברקות, כל כך עזויות, שפשוט גדלתי בזלזול להכל. וזה מקום נורא נורא לא בריא לילד קטן. אבל מתי יצאת בגלוי נגד הקורא בסביבתך? הייתי ילדה קטנה, מתי החלטת שלא מתאים לך? קצת בגיל ההתבגרות הייתי ככה יותר העזתי להגיד דברים, וזה באמת התקבל בצורה מאוד קשה, גם בסמינר, כאילו גם בתיכון. ממש, הצוות החינוכי שם, המורות, השתדלו להפריד ממני חברות שאף אחד לא תהיה בקרבתי. שלא תהיה לה מושפעות. זה נורא מוזר, כאילו, כי מי עושה דבר כזה לילדה? אמנם הייתי בת 15, 16, אבל הייתי ילדה. ואני חושבת על זה ש... מצד אחד הייתי נורא קריזמטית, ולבנות היה קשה לו להתייחס לקיומי. מצד שני זה היה אסור. עכשיו, זה נהיה עוד יותר סקסי, כי זה אסור, זה בכלל מרגש. ולחשוב שישבו מורות עם ועדה של רבנים, וחשבו מה לעשות עם ילדה בת 15, ואיך לגרום לזה שלא תהיינה לחברות. ככה זה מתנהל שם, את מבינה את האבסור? זה חוץ מהשפלה, זה מזעזע. וגם ההכרה הזו, ש... קור הצרות שלנו זה איזה ילדה מחוצ'קנת בת 15, איך אתם לא מתביישים? זה, אם החינוך שלכם כל כך חזק, למה אתם כל כך מפחדים ממני וממה שאני אומרת? ומה היו התגובות של ההורים שלך? דווקא בקטע של בית הספר, הם מאוד נפגעו בשמי וגיבו אותי, ואני בטוחה שעד היום אמא שלי, למרות שהיא לא מדברת איתי, בטוחה ובצדק אגב, שלמה שעשיתי וכאילו לאן שהגעתי היום, למקום הנורא שאני חילונית, יש לתיכון הזה, למנהלת, לצוות שם, אשמה מאוד גדולה, וזה נכון. לא, אני לא רואה את זה כאשמה, אבל מלהתחנך שם, מלעבור את המקומות האלה, הבנתי שאני את הילדה שלי לא מכניסה לכאלה מסגרות בחיים. את הכרת את בעליך לפני החתונה? קודם כל, תראי, באזור השידוחים כבר הייתי רווקה זקנה, בת 19, חברות שלי עם ילדים. ברור שמה זה, לא הכרתי אותו בכלל. נפגשנו פעם אחת ויחידה, לא ידעתי מי הוא, עכשיו הוא היה ככה עם זקן, פאות, חליפה, נראה כמו 17 אלף בחורים אחרים, שום ייחודיות, אחרי 7 חודשים התחתנו, הייתי בת 19 וחצי קצת, ככה כמעט, פגשתי אותו בעצם בחתונה, בפעם השנייה בחיים שלי, ואפילו לא זכרתי אם זה הוא או לא הוא, כלומר, כולם דומים. את הסיטואציה שאני יושבת עם סמלה לבנה ביום החתונה שלי, ואני אומרת, רגע, זה לא הוא, כאילו, זה לא נראה לי הבחור הזה בעצם, אבל כולם מתנהגים סבבה, כנראה שזה הוא, וזה פשוט ללכת לחתונה, לחופה, בספק, כאילו, אני לא יודעת, זה הוא, זה לא הוא, איזשהו בחור, אני פשוט מתחתנת. זאת הייתה החוויה שלי מהחתונה. וקיבלת הדרכה לפני החתונה? קיבלתי הדרכה מאוד מוזרה, כמובן בחברה שמפרידה גברים מנשים, לא מדברים על סקס, לא מדברים על יחסי אישות, אין שום ידע כאילו על סקס ועל כלום. עכשיו יש איזושהי מדריכה מבוגרת כזאת שמסבירה כל מיני דינים של נידה, תומה, טהרה. היא לא מגיעה לפואנטה, כלומר אם הייתי ידעה שלא יודעת כלום, היא פשוט אמרה לי תשכבי במיטה, תרים את הכותונת לכדי חצי ותחכי בחושך שבא לך יגיע ואז הוא יעשה מה שאומרים לו, מה שאמרו לו.
היא נתנה לך את העצה הזו? זה לא העצה, כאילו, זה כאילו ההדרכה. עכשיו את מבינה, תחכי מתחת לשמיכה בחושך. למה החושך, מה החושך, מה הוא יעשה, מה הוא לא יעשה. איך הייתה הרגשה שלך? אין מושג, אחר כך קורה משהו שאת לא באמת מבינה. זה, אני אפילו להגיד שזה סוג של אונס, כי לפחות כשמישהי עובדת אונס היא מבינה מה קורה. לא ברור, כאילו, חושך, אסור, זה, הם עושים את זה פעמיים בחושך, עם בגדים, יש כל מיני הלכות וכללים, וזה פשוט כאילו קורה משהו שאת לא מבינה, כי את לא יודעת מה הולך להיות, וזה פעם ראשונה בחיים, במקום כזה שמרני, ואז את מבינה שכל המורות וכל הבנות המשפחה שככה כולם, והנה, כולם נשואות, מאושרות, יש להם ילדים, הכל בסדר, וזה מחליק. זה נורא מוזר. ובעלך, מספרת על בעלך, הוא התנהג אלייך כשותפה לכל דבר? תראי, הוא גבר שהגיע מחיים שמחנכים אותו במודע להיות, להתרחק מנשים, לא להסתכל לנשים, לזלזל מנשים, בנשים, משורה התחתונה. וקשה להתייחס יפה לאישה אחרי חינוך כזה מהישיבה. הוא לא, הוא בכלל לא התנהג אליי יפה. הוא לא חונך כנראה להתנהג יפה לבת זוג. הקונספט שם בכלל לא, זה לא נישואים, זוגיות, רומנטיקה, זה לא קשור. הרעיון זה לחיות חיים נורא עקרים מרגש, אין חיבוק, אין מגע, אין קשר. להביא ילדים, לגדל את הילדים, וזהו. זה לא, הקטע של זוגיות וכאלה, גם אם אנשים בקהילה מגיעים לזה בסופו של דבר, זה נגד הכללים, הם מגיעים לזה לבד, עוברות הרבה שנים עד שהם מבינים מנגד מי. זה לא קיים, וסבלתי, היו לי ניסויים ממש איומים. באמת, זה קשה לקרוא לזה ניסויים או זוגיות, כי היום אני מסתכלת על זה, שאני אומרת, היו לי מערכות יחסים, 3 שנים, אחר כך שנתה, את 5 שנים שתכלס הייתי נשואה, אני בכלל לא סופרת, לא כזוגיות, לא כמערכת יחסים, לא כקשר. זה לא היה. ואכלתי להישאר שם, אגב, לתמיד. בניסויים חל השבר הגדול, כי בתור ילדה, בתור נערה, יכלתי עוד לשגות בחלומות ובפנטזיות, לקרוא ספרים אפילו שאסור, לחלום על עולם טוב יותר. ובתוך הניסויים, שלום, נסגר, נחתם הגולל, את לא יכולה לפנטז שום דבר, כי את תקועה פה במערכת ניסויים הארורה הזאת, בקושי הזה, בחוסר אהבה, בחיים הנוראים האלה, כאילו לתמיד. והיחס שלו והחיים שם, והעובדה ש, אתה יודעת, הבאתי ילדה, ופתאום הבנתי שאם אני לא אעשה צעד, היא תחיה כמוני. בלי שיאהבו אותה, בלי שהיא תעשה טוב, בלי לנהוג, בלי טיפת עצמאות. אמרתי, ואם הילדה הזאת תהיה אני, היא תהיה דומה לי, היא תסבול. עכשיו אני אביאה עוד דור שיסבול מההתחלה. לדעת שלילדים שלי יש עתיד נורמלי? אז בהתחלה היה אותה, אחר כך הגיע הילדי השני, והיום יש לי 2 ילדים. ואכן שניהם דומים לי בטירוף. והם מוכשרים, והם דעתניים, והם טיפה היפרים, לא כמוני, לשמחתי, כי לא הייתי משתלטת לבד על הבית. אבל אני רואה כל מה שהם עושים, הם לומדים פה בבית ספר מימים. אני הגעתי אתמול לשחרר אותם, כי לקחת אותם לאורתודנט, אוקיי? שעה לפני הזמן, איזה ילד שאמא שלו באה לשחרר אותם מהבית ספר, לא אף החוצה עם התיק בשמחה. הם יושבים לי למעלה במעבדה של רובוטיקה, הם לא מסוגלים לעזוב את רובוטיקה, זה נורא מרתק עליי. אז לא, הייתי צריכה לחכות עד שהיום יסתיים. חשבתי על זה שהבן שלי היה חלילה במערכת חינוך חרדית עכשיו. נראה לך שהייתה רובוטיקה שם? הוא היה סובל. כשעזבת, מה המחיר המשפחתי ששילמת? המחיר המשפחתי נוראי. זה היה, זאת הייתה בעצם בחירה כואבת. בחירה בין אושרם ועתידם של ילדיי, לבין אושרם ועתידם של הוריי. וכמובן שאמא תבחר בילדים שלה, והנורא זה שבחברות השמרניות, החרדיות הסגורות, זה לא יכול להיות ביחד. כלומר, האושר שלי, החופש שלי, החלומות שלי, תמיד יגרמו נזק וצער למישהו אחר. איך הגיבו ההורים שלי? אז מה זאת אומרת הגיבו? קודם כל, כשאני עזבתי את הבית, ביום שעזבתי את הבית קצת, קדמו לזה כמה סימנים אולי מאוד קטנים, פתחתי תיק בבית משפט כדי לא להיות בידיים של בית הדין הרבני. מאותו יום
לא רק שבקהילה אימו שיקחו לי את הילדים והייתי צריכה פיזית לברוח באמצע הלילה, מאותו יום ההורים שלי עד היום, המשפחה, אף אחד לא מדבר איתי. אני מחוקה, אני לא קיימת. אני איזושהי פדיחה שצריך להעלים. לא מדברים איתי ולא רואים את הילדים. עכשיו, הוא היה לי לא טוב איתו בניסויים, ותמיד אמרתי לו במשך השנים, אני אדם נורא אמיתי וגם כל נשפח ממני, אין אצלי מחיצות. שזה גם נורא מוזר בחברה החרדית, הכל שמור וסגור. ואמרתי לו, אני יום אחד לא אהיה פה. יום אחד אני והילדים לא נהיה, אם לא תתנהג כמו בן אדם. אז בוא נגיד שרגשית, הוא היה מוכן לרעיון, והוא פשוט אמר, אני לא צריך את הילדים, יהיו לי 8 אחרים. התחתן, התגרש, התחתן, הוא עכשיו לא גר בארץ בכלל. הוא לא טרח כל כך לשמור על קשר עם הילדים, הוא היה בא פעם בשנה. הסאגה הכי גדולה שקרתה, שהייתה לנו, זה שבעצם אני, תראי, אני אגיד לך את האמת, ברחתי עם הילדים באמצע הלילה, הסתובבתי ברחובות, עברתי, לא היה לי כלום, לא היה לי שקל בארנק. מי תמך בה? אף אחד לא דיבר איתי. היו כמה חברים מעמותת הלל, ועמותת הלל בעצמה, שהם תמכו בי, שהם עזרו לי, שהם ככה השיגו לי רהיטים, בגדים. הייתי לבד, ובשלב מאוד, כאילו, אחרי כמה זמן התאפסתי, עברתי לרמת גן, כי רציתי שיהיה מערכת החינוך פה מאוד טובה. אני גם רואה בבית ספר, באמת מעולה פה. ושמתי את הילדים כמובן במעון, אחר כך בגן חילוני. פשוט הגעתי פה למשרדי העירייה, למחלקת חינוך, יש שם כמה בנות מדהימות שעד היום אנחנו בקשר. התחלתי להלל, אמרתי להם, עכשיו אתם עוזרות לי. לא יודעת, הנחות, מעון, גן, אני עבודה. ואז כשהילדה שלי הגיעה לכיתה א', קיבלתי דרך אבא שלה, שבכלל לא היה גר בארץ, במימון של הקהילה החרדית, של קהילת חסידי גור, תביעה מטורפת, לקחת את הילדים ולהעביר אותם לבית ספר חרדי. תביני שהוא לא מגדל אותם, אני פה איתם לבד. הילדים כבר, היא מגיעה לכיתה א' אחרי כמה שנים בגן, היא מגיעה לכיתה א' אחרי ילדים שאיתם שלוש שנים באותה מסגרת, יחד איתם. והם דרשו שאני אעביר אותה למסגרת תורנית. והיה משפט שנמשך 3 שנים. כלכלית, איך אני אמורה לממן דבר כזה? נכנסתי לחובות, השתגעתי, היה לי קשה בטירוף. ולחשוב שהקהילה מפוצצת בכסף, וכל המטרה שלהם זה לנקום ולהציק, כי האבא לא באמת בקשר, זה לא שהוא יודע מה קורה עם הילדים ביום-יום, ולא שהיום מעניין אותם איפה הם לומדים אותו. היה מאוד מאוד קשה, פשוט הגעתי להתמוטטות פיזית. זה הנקמה, זה המשפטים, התאוות דם הזאת שלהם, שאוי ואבוי, אם אישה איזה לעזוב אותנו, אז אוקיי, תגידו, נכשלנו, המסגרת שלנו לא מתאימה לכל אחד. כמו שהם אומרים על בחורות כמוני, היא משוגעת, היא מסוממת, הרי זה ברור שכל אישה חילונית פוטנציאלית היא מסוממת. זה החינוך שם, לעשות דמוניזציה וכל הרוע נמצא בחילוניות, בסדר, אבל לבוא, לנקום, לטבוע, את יודעת, הרוע הזה... ניסית ליצור קשר עם ההורים שלך באיזשהו שלב? ניסיתי כמה פעמים דרך גורמים שלישיים, והתשובה הייתה שכמובן אם אני אחזור בתשובה והילדים ילכו לבית ספר חרדי, אז הם יקבלו אותי. אבל אני רוצה בתור ילדה שיקבלו אותי כמו שאני, זה מגיע לי. קורה לך לפעמים שאת מצטערת על הדרך שעשית? לא. קורה לי שקשה לי, שהמחיר כבד. קורה לי שאני מצטערת שאין סביבי משפחה תומכת, שהילדים כאלה מדהימים ואין מי שיגאה בהם חוץ ממני. אבל אני ממש לא מצטערת על הדרך. עוד כל שנייה שהילדים שלי גדלים ודברים קורים ומתפתחים ואני רואה מי הם, אני אומרת, זה מדהים, נתתי להם עולם שלם שבחיים לא יכול להיות לא להם ולא לי. עכשיו, אני בן אדם, יש לי המון תחביבים, ואני עובדת ואני עושה דברים, ואני, כל דבר שאני עושה, וזה מדהים, כל דבר, כל שנייה מהיום שלי, נוגד את הדרך החיים החרדית, לא רק מבחינת כשרות ושבת. אני מתופפת, אני גולשת, אני אוהבת אופנועים, אני, החינוך של הילדים, הפתיחות בינינו, אני חושבת על כל מילה שאני אומרת להם, זה מילים שאסור להגיד שם. כלומר, לחיות שם זה היה בשבילי סבל אינסופי של לחיות תחת מסכה, שהיא לא אני והיא לא תהיה אני, ובאמת עד גיל 24 השתדלתי להיות שם הרי. זה לא שעזבתי בה יום אחד. זה היה סבל נורא גדול, זה היה מחשבה של שנים, זה היה קשה, אבל זה לא אני. כלומר, אם אני חושבת על להיות שם, זה להרגיש חנק, זה
זה להרגיש את הפחד הזה של להיקלה שוב במקום הזה, שהוא לא אני, שאפילו השבתות והחגים שזה זיכרון משפחתי יפה. הזיכרון שלי משם הוא נורא מחניק. אסור את זה, אסור את זה, אסור את זה. נשפך משהו על הרצפה, כל השבת את הולכת בתוך ג'יפה, כי אסור לנקות, אסור להתקלח, לא יודעת, כל הכללים, הם לא מסתדרים עם אדם כמוני, ואני מעריכה ומכבדת את אלה שמסתדרים עם זה, את אלה שחיים עם זה, איך שהוא, לא יודעת. אני לא יכולה, אני לא כזאת. כשעברת לעולם החילוני, מה היו הציפיות שלך? תראי, קודם כל, נתחיל בזה שלשמחתי הייתי מספיק חכמה להבין שיש דבר כזה שקוראים לו עולם חרדי, ושם הכל הומוגני. עולם חילוני זה לא משהו אחיד, כלומר, לא היו אמורות להיות לי ציפיות, כי אמרתי, אם לא יתאים לי פה, אני אלך לשם, זה מקום שמקבל הכל. מה שכן, דבר אחד שציפיתי, שיקבלו אותי כמו שאני. ואני מרדתי ביג טיים, היית צריכה לראות אותי באה לבית ספר, עם המיני והחולצת בטן וכל הפנים הגילים, וקיבלו אותי, כלומר, הסתכלו על הילדים שלי כמו שהם. זה בכלל לא היה משנה איך אימא מתלבשת, שבעולם החרדי זה הכי חשוב. וקיבלו אותך? תראי, קודם כל בארגון הלל ומבחינה חברתית קיבלו אותי. מבחינת הרשויות והתפיסה, אנשים לא מספיק מבינים מה זה לעזוב את העולם החרדי. אין מסגרות, אין תקציבים, אין תמיכה מספקת. זה משהו ש... ככל שיהיו יותר אנשים כמוני, יותר יבינו, אבל עד היום מאוד קשה לי. קשה לי לשלם שכירות, להשתלב בעבודה שמצד אחד אני בן אדם מוכשר בטירוף, שיכירו בכישורים שלי, למרות שכרגע אין לי בגרות, כי אני עסוקה בלגדל ילדים קטנים, אין לי כסף וזמן ללמוד. ממה את מתפרנסת? אז היום אני חוקרת פרטית, שאת זה אני כבר עושה הרבה שנים, כמה שנים. ואני, העיסוק העיקרי שלי זה הרצאות. הרצאות על החיים שלי, הרצאות על העולם החרדי. אני ממלא עולמות, אני יכולה להגיד לך שזה באמת מרתק, ואני עושה את זה בצורה... שוב, זה להיות עצמאית, זה אומר שלא תמיד יש, אבל זה מתאים לי, אני בן אדם שמתאים לו לדבר, שאנשים מתחברים ככה, לה... באמת מאוד מעניין, זה העיסוק שלי. זה ילדים קצת גדולים, ואני רוצה עכשיו ללמוד. מה המסר שלך לנשים שנמצאות במצב שהיית קודם, במקום שהיית בו? אם לא טוב לך, פשוט תגידי, תפתחי את הפה, אני לא יודעת, מותר, מותר לנו לחיות. מותר לאהוב, זה כמו בשיר האלמותי של חווה אלברשטיין. וזה עצוב, כי המון נשים שולחות לי מכתבים ומיילים. שוב, אני לא אומרת שאי אפשר להיות שם אישה מאושרת וזה בסדר. יש אנשים שמתאים להם להיות חרדים, והכי סבבה בעולם שיהיו... הם שמחים ומאושרים ועד הגג. בקשר עם כאלה נשים? כן, ובקטנה, אבל נשים שכותבות לי שהן כלואות והן מתות וללכת והן רוצות חיים אחרים, שם כואב לי, כי יש המון שמגיע להם והן פשוט לא יכולות לעשות את זה. יש לך בלוג? את כותבת? אני כבר לא כותבת בפועל, אבל הבלוג פעיל ויש לי שם עוקבים, והוא מרתק, קוראים לו חור בסדין, והסיפורים שם מעניינים. אני ממליצה... ספרי משהו. סיפרתי שם על בחורה שהייתה חברה שלי, שלוש בנות, עבדנו באותו מקום, והיא הייתה כאילו נשואה לגבר כזה, הייתה אסור שם לעשות סקס, והיא הייתה מאוד פגועה מהיחס של בעלה אליה, ומזה שאסור לו להיות לצידה, כי זה ממש ישני במיטות נפרדות, והוא היה ממש בורח ממנה אחרי כל מגע. אז שלחו אותה לרבנית מיוחדת, והרבנית דיברה איתה, ואמרה לה, תראי, למה לטמא את בעלך? כל פעם שאת רוצה סקס, תלכי למטבח ותאכלי קוביית שוקולד. היא באה לעבוד היום למחרת, סיפרה לנו את הסיפור, אנחנו נקרענו, תביני, היינו כולנו נשים, חסידות גור. מה את חושבת, ששם בפנים הם לא מבינות את האירוניה? עכשיו יש שאלה אישית, את מאושרת? האמת שכן. תראי, לפעמים קשה לי, קשה להגיד שבן אדם הוא מאושר, הכל מושלם, תמיד נמצא משהו שהוא לא כיפי, אבל אני נורא שלווה, כאילו, אני שמחה עם מה שעשיתי, וגם כשאני עצובה, זה עצב יותר רומנטי, כי אני אומרת, נכון, עכשיו רע, עכשיו קשה לי, אולי עכשיו אין לי כסף, אולי אין לי משפחה, עכשיו הייתי רוצה אהבה, לא יודעת, יש דברים ש... אבל אני מסתכלת, כאילו, אני קרה בבוקר ואני אומרת, הגעתי למה שרציתי, אם אני אלך שבע שנים אחורה, 8, 10, 15 שנה אחורה, בחיים לא הייתי חולמת שאני אהיה פה, שהילדים שלי ככה יגדלו.
ואז אני מבינה שזה מה שנקרא להיות מאושר, להבין ש, שבבסיס, שביום יום כשאתה קם בבוקר זה מה שרציתי, והכל מסביב. מתוך בחירה. בטח. אז מסביב, נכון, יכול להיות לי פה עצוב, שם הנפילה, כמו כל בן אדם, אבל זה לא סותר את זה, את, את האושר מפנים. המגזין משודר בחסות שין גולדשטיין, גלרי טפט, יבוא טפטים וציפויי קיר, מויניל, נייר, טקסטיל, יוטה וקש, בוגרשוב 55, תל אביב, טלפון 03-528-3610.